כאשר שני חברים או יותר מדברים ביניהם דיבורים של אמונה, דיבורים של תורה, בהתבוננות, בחוכמה ובהבנה, ואינם מתכוונים להתנצח או להרגיש את עצמם יותר חכמים מהשני, אלא כל אדם רוצה באמת לדעת את האמת. הוא מדבר מחברו, הוא לומד עם חברו, כדי לדעת באמת, כדי להבין את, את הנושא שבו הם עוסקים. על ידי זה אומר רבנו, שעל ידי המידה הזאת, אדם זוכה שהדברים שלו ישמעו בכל מקום, והקדוש ברוך הוא יאהב אותו, וימשיך סייעתא דשמיא לכל מעשיו, ולא רק זה, אלא השיחות האלה, הלימוד הזה בצורה כזאת, הולכות בעולם ומחזירות נשמות ישראל בתשובה. פתאום אדם בקצה העולם קיבל איזה ערעור תשובה, וזה יכול להיות משני חברים שלמדו ביחד או התחזקו ביחד, והייתה כוונתם לשם שמיים. הכוונה לא שלא דיברו כדי להראות שהם כל כך חכמים, יותר חכמים מהשני, אלא באמת כדי להבין, כדי לדעת, הדיבורים האלה הולכים ופועלים בעולם ומחזירים את נשמות ישראל בתשובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.